חיים, שלידי זה ברוכות הבאות לסרטון החדש. אני בוחרת היום לשבת ולשתף אתכן במה שעובר עליי, במה שקורה לי כבר כמה ימים האחרונים. והאמת היא שאין לי כל כך מי לדבר על זה ואת מי לשתף את זה, כי לא יודעת אם אני אדבר על זה עם חיימי, אז הוא יסתכל עליי במבט המוזר שלו ויגיד לי, טוב, מה את רוצה? לך תכיני אוכל. אז אתן נבחרתן להיות האוזן הקשבת שלי ולשמוע את מה שיש לי להגיד. אני רוצה לדבר איתכן על פיל שבחדר, יותר נכון על פיל שביוטיוב. יוטיוברית מספר אחת בארץ, היוטיוברית המצליחה ביותר, המשפיעה ביותר, שכבר מזמן חצתה את גבולות היוטיוב והתפתחה לאי אלו ממדים שבכלל קשה לתפוס. הוציאה מוצר חדש, אני כמובן מדברת על אשלי וקסמן בקשי, מי שעדיין לא הבינה, למרות שנראה לי שכולם הבינו כבר מהכותרת עצמה. אשלי הוציאה ספוגית חדשה ואף אחד לא מדבר על זה. אני לא מבינה למה. אני לא מבינה מה קורה ליוטיוב הישראלי שכולם פה אחד, חוץ מערוץ אחד, ערוץ של רויה שבאמת עשתה סקירה לספוגית הזאת, אף אחד לא מדבר על זה, אף אחד לא מצייץ על זה, אף אחד לא כותב על זה, סוקר את זה, אף אחד. זה הורג אותי. אני כבר כמה ימים מתבשלת עם הנושא הזה, ואני פשוט אמרתי, טוב, אני פשוט אפתח מצלמה ואני אשתף אתכן ואני אדבר אתכן, כי אתן הצופות שלי ואתן מכירות אותי שאני לא יודעת לשמור דברים כאלה בבטן. אני חייבת להוציא ולהתנקות מזה. אני כבר יכולה להגיד לכל מי שנכנסה לכאן כדי לראות סקירה על הספוגית החדשה של אשלי, אז בסרטון הזה אני רק אדבר אתכן על זה, ומחר בשעה 18:00 יעלה סרטון עם הסקירה. אם אתן עוקבות אחריי באינסטגרם, אתן בטח כבר ראיתן בסטורי שאני עשיתי הזמנה מאתר של אשלי, קניתי את הספוגית, קניתי עוד מברשת שאני רוצה לנסות, וחשבתי שאני רוצה לתת איזשהו דיסקלמר קטן, להגיד כמה מילים לפני הסקירה עצמה, ואז פתאום הבנתי שכל מה שבוער בי וכל מה שאני רוצה לדבר עליו יכול להפוך לחפירה שלמה ולהימשך אפילו 10 דקות, ולא בא לי לשלב חפירה מהסוג הזה בסרטון סקירה על מוצר. אז אני פשוט מצלמת את הסרטון הזה בנפרד ואני אדבר על כל מה שבוער בי כאן, כדי לחסוך מכן מחר לשמוע את הדברים האלה בסרטון של סקירה, כי אני רוצה שסרטון סקירה יתמקד בסקירה. אני מאוד מאוד רציתי לנסות את הספוגית הזאת כבר כמה זמן, מאז ששמעתי שהיא יוצאת לשוק, וחיפשתי כל הזמן סקירות, חיפשתי חוות דעת ביוטיוב, ואני פשוט לא מצאתי. אתן יודעות שאני לא כל כך צופה ביוטיוב הישראלי, אבל אם מי שהייתה עושה סקירה של הספוגית הזאת, אני הייתי יודעת את זה, כי אני ממש ישבתי ועשיתי חיפוש, ממש היום, לפני התיישבתי לצלם, אני נכנסתי ליוטיוב ופשוט עשיתי חיפוש לראות אם מישהו דיבר על זה, ואף אחד לא מדבר על זה. ואני לא מדברת רק על הערוצים הגדולים, אני מדברת גם על ערוצים קטנים שלא מקבלים דברים בחינם, שלא מקבלים הפצות לסקירה, שפשוט יכולים להשקיע את הכסף שלהם ולקנות את הספוגית, כי א', כדי לפרגן לאחת משלנו, מישהי שעשתה הכל בשתי ידיים, מישהי שקמה מאפס, מכלום, והגיע לאן שהגיע. ואתן יודעות מה, אני עוצרת שנייה, אני מתארת לעצמי שבעקבות הכותרת הרבה צופות חדשות, בנות שלא מכירות את הערוץ הזה, נכנסו כדי לצפות בסרטון. אז היי שלידיז, אבל אני רוצה לעצור רגע ולדבר לצופות הוותיקות שלי, אלה שמכירות אותי. אתן יודעות שאני לא מתחנפת לאף אחד, אתן יודעות שאני באמת תמיד אומרת את מה שאני חושבת, גם אם זה בא על חשבון זה שמותגים מסוימים לא ירצו לעבוד איתי יותר, וזה מה שקורה. יש מותגים שפשוט לא רוצים לעבוד איתי מסיבה כזאת או אחרת, זה בסדר. וכאן אני באמת באמת לא מבינה, יש כל כך הרבה יוטיובריות צעירות שפתחו, שגדלו על אשלי, שפתחו את הערוץ שלהן בהשפעת אשלי, בעקבות אשלי, כן, ראו באשלי מודל חיקוי, אף אחת לא מדברת על זה. ההבדל המאוד מאוד גדול בין יוטיוב ישראלי ליוטיוב בחו"ל למשל, שכל פעם שיוצא שם מוצר חדש, ולאו דווקא אני מדברת על מוצרים של מותגים מסוימים, אני מדברת על מוצרים שיוטיובריות מוציאות, שיתופי פעולה שהן עושות עם כל מיני מותגים, או באופן עצמאי מוציאות כל מיני ליינים של מוצרים, אז פתאום כל היוטיוב האמריקאי, הקנדי, האנגלי, מכל מקום, אנשים קונים את זה
את כל המוצרים החדשים האלה כדי לדבר עליהם, כדי לעשות להם סקירה, ואני לא דווקא אומרת לפרגן ולהגיד וואו זה מושלם. יכול להיות שהמוצר עצמו על הפנים, וזה מה שקרה למשל עם הפלטה האחרונה של אנסטסיה, שבאמת הדעות שם היו מאוד מאוד לא חיוביות ולא בונות ולא מפרגנות, אבל עצם העובדה שזה כל כך זה כל כך מעבר לסתם מותג איפור שמוציא עוד פלטה, עוד ספוגית, עוד צללית, עוד משהו. זאת מישהי מהעם, מישהי קטנה שגדלה והתפתחה ועשתה משהו, אף אחד לא מדבר על זה. זה הורג אותי. אני לא מבינה מה הסיבה, אני לא מבינה למה. אין לי ספק שאשלי באופן אישי לא עשתה שום דבר רע לאף אחד. כאילו, ראיתי אותה אמנם לזמן מאוד מאוד קצר, כבר דיברתי איתכן על זה באחד הסרטונים הקודמים, אבל אני מאוד התרשמתי מהבן אדם שהיא, מהמקצועיות שלה, מהגישה שלה, מאוד התרשמתי מזה. אני לא צופה בסרטונים שלה ואני לא מכירה את התוכן שלה, אבל אני דיברתי עם הבן אדם וראיתי מי היא, אז אני לא מאמינה שהיא באה ופגעה במישהו, whatever, אבל למה ההתעלמות המוחלטת הזאת קורית ביוטיוב? אני תרגו אותי, אני באמת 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 לא מבינה. ויכול להיות שתבואו ותגידו לי, לא צריך, יאללה, אשלי מצליחה גם עם ובלי סקירות ולא צריכה את הסקירות שלכם. אני לא מסכימה עם זה בכלל. כל מותג איפור, כל מותג איפור הכי מפורסם שיש סביבו הכי הרבה הייפ ברשת צריך את הסקירות האלה, צריך שידברו עליו, צריך ורוצה. גם אנסטסיה בברלי הילס, או קט וון די, או ג'פרי סטאר, או כל האנשים שמוצאים ליינים של איפור, שהם כבר מפורסמים, הם המון המון עוקבים, והם יכולים להסתמך על זה שמי שעוקב אחריהם יקנה את המוצרים האלה, אז כביכול הם לא צריכים שידברו עליהם. הם כן צריכים שידברו עליהם. אז גם מותג AWB מייקאפ צריך את החשיפה הזאת וצריך את הסקירות האלה, ואתן יודעות מה? עזבו את אשלי בצד, אני מדברת על בנות מאפרים, חובבות איפור, כל מיני נשים שמתעניינות בדברים האלה, הן רוצות לראות סקירה וחוות דעת על מוצר חדש שיצא לשוק. למה יש את ההתעלמות הלא ברורה הזאת, הלא מובנת הזאת? עכשיו, הסיבה שלא קניתי את המברשות שלה נגיד עד היום, כי אתם יכולים להגיד כאילו למה לא קנית אם כזה רוצה לפרגן, אז אני קודם כל, לפני שאני יוטיוברית, במיוחד בגלל שאני קונה דברים מכספי, אני קודם כל צרכנית נבונה. ואני אף פעם לא קונה מוצרים כי ככה סתם מתחשק לי לבזבז כסף, אני קונה תמיד מוצרים שיש להם תכלית, יש להם איזושהי מטרה מסוימת. וכשאני קונה מברשות איפור, אני חושבת שדיברתי על זה באחד הסרטונים הקודמים שלי, כשאני קונה מברשות איפור, אני לא קונה סתם מברשת לטשטוש. אני בדרך כלל יודעת לאיזו מטרה אני צריכה מברשת כזאת או אחרת, איזה צורה צריכה להיות למברשת, מה האורך של שיער שצריך להיות לה. אני יודעת בדיוק דברים מאוד מאוד ספציפיים שאני מחפשת במברשת, ואם אני מוצאת משהו כזה, אני קונה. אז בליין של אשלי עד היום לא ראיתי אף מברשת שענתה לצרכים שלי שהיו לי באותו רגע. ועכשיו אני הגעתי למסקנה שאני רוצה מברשת חדשה לפודרה, והמקום הראשון, הכי טבעי, הכי הגיוני שמצאתי לנכון לחפש בו זה אתר של אשלי, ובאמת הזמנתי ממנה את המברשת לפודרה ואת הספוגית. את שני המוצרים האלה מחר בסרטון תוכלו לראות ולשמוע איך התרשמתי. אבל חוץ מערוץ של רויה, אם אתן מכירות עוד ערוצים שעשו סקירה על הספוגית הזאת של אשלי, בבקשה תכתבו לי, כי אני באמת באמת לא מצאתי, עשיתי חיפוש לפני הצילומים של הסרטון הזה ולא ראיתי שום דבר. ואם אתן יוטיובריות ובא לכן לכתוב לי בתגובות מה עוצר אתכן מלקנות מכספיכן מוצר חדש שיצא לשוק כדי לפרגן לאחת משלנו, לפרגן למישהי מכאן, מהארץ, כחול לבן, מישהי שאתן יודעות, אני לא רוצה לחזור על עצמי, למה, מה עוצר אתכן? כי למשל, סתם דוגמה, אני שואלת את עצמי את השאלה הזאת. אני לא נמצאת בתוך הברנז'ה של יוטיובריות, אני לא ממש מחוברת לשם, אבל אני אומרת לעצמי, אם היום אני אוציא מוצר שאני אשקיע בו את נשמתי, ובעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם, אני מאוד מאוד רוצה יום אחד להוציא מוצר, אני מאוד מאוד רוצה לעשות את זה, אז אני אומרת לעצמי, כאילו, אנשים לא ירצו לפרגן לי, אלא אם כן הם יקבלו אותו במתנה, לסקירה, בחינם, כאילו,
איך זה עובד. אני רוצה לעשות סקר שוק, אני מנסה לבדוק איך עובד המוח של היוטיוב הישראלי ולדעת איפה אני עומדת. כאילו, מה צריך לעשות כדי שידברו עליך בערוצים אחרים? אתה צריך להיות חבר של כולם? בחו"ל למשל זה לא עובד ככה. בחו"ל גם אם משרד ליחסי ציבור לא שולח לך את המוצר לסקירה, אבל אתה רוצה להיות אקטואלי, אתה רוצה להיות רלוונטי, אתה רוצה לדבר על מה שחם, אז אתה הולך וקונה את זה, וזה בסדר, זה בסדר גמור. למה זה לא קורה בארץ? אני קצת נסערת בסרטון הזה, אני יודעת, אני מרגישה גם לא כל כך בנוח להיות נסערת, אבל זה משהו שבאמת באמת משגע אותי, זה משהו שאני מאוד מאוד אשמח לקבל תשובה עליו, או איזושהי תובנה עליו. מצד אחד, מוצרים שהוציאו יאנה ואלין כהן וטום בר, מקבלים כל כך הרבה חשיפה וכל כך הרבה סקירות, ואנשים מדברים על זה כי הם יודעים שזה הנושא החם עכשיו, אבל על ספוגית שאשלי הוציאה אף אחד לא מדבר. כאילו, מה, בגלל שגילתי עשו הפצה של השפתונים של אלין ושל יאנה, וטומי אולי שלחה לחברות שלה את השפתונים האלה, ואז כאילו אנשים קיבלו בחינם אז החליטו לדבר על זה, ואם אשלי הייתה מפיצה בחינם את הספוגית הזאת שלה, אז גם היינו פתאום רואים הצפת סקירות ביוטיוב, ורוב הסיכויים גם מפרגונים על הספוגית הזאת, אבל בגלל שהיא בחרה לא לשלוח אותה לאף אחד, אז כאילו לא צריך לדבר על זה. אני, יכול להיות שאני טועה, אני לא יודעת, כאילו אם זה המצב, אם זה באמת, זאת המציאות שלנו, אני מרגישה שזה קצת צבוע. תתקנו אותי אם אני טועה. אז מחר בשעה 6 בערב, כמו שאמרתי, יעלה סרטון סקירה עם הספוגית ועם המברשת החדשה, ואני אספר לכם מה בדיוק אני חושבת על שני המוצרים האלה. מחכה לתגובות שלכן, ויאללה, שיהיה לנו אחלה יום, וקצת אהבת חינם חבר'ה, קצת לפרגן, ואנחנו כולנו עובדות מאוד מאוד קשה כאן מאחורי הקלעים של יוטיוב, אז אפשר לפרגן קצת, ואפשר לטפוח על השכם איש לרעהו ולהגיד כל הכבוד שיחקת אותם, כאילו, לא יודעת, אהבת חינם. יאללה, אוהבת אתכן המון, ונתראה מחר בשש. ביי יוש!